בשנה שעברה, השנה ה-38 של פסטיבל אקו לתיאטרון אחר, נפל דבר, והייתה שנה קשה בפסטיבל הזה. זה התחיל בפסילת ההצגה אסירי הכיבוש של ענת ויצמן. זה המשיך בחרם של יוצרים ושחקנים על הפסטיבל בגלל הביטול. ועכשיו, השנה, השאלה היא איך יקום הפסטיבל מהקרשים. איך הוא, האם הוא חוזר לחיים? האם המנהל האומנותי החדש, שלום שמואלוב, עובד בעצמאות מלאה? וההצגות השנה, פוליטיות, התרחקו מפוליטיקה כמו מאש. בקיצור, פסטיבל תחת אזהרה, נדמה לי. פסטיבל אקו מספר 39, הכתבה של זוהר ברנט. אז מה קורה בפסטיבל אקו אחרי המשבר של השנה שעברה, עם פסילת ההצגה אסירי הכיבוש, ההתפטרות של המנהל האומנותי, והחרם, חרם היוצרים שבא בעקבותיה? אני חושב שכל הצדדים הבינו שלא רוצים להפסיד את פסטיבל אקו. בפברואר הסכימו איגודי היוצרים ועיריית אקו על מינוי איש התיאטרון שלום שמואלוב למנהל האומנותי של הפסטיבל. אני קיבלתי התחייבות מפורשת מראש העיר שמעון לנקרי לאפס התערבות, וזה היה לפני שחתמתי על ההסכם. תוך זמן קצר שמואלוב פרסם קול קורא ויצא לדרך. אני הופתעתי שלא קיבלנו מספיק הצעות שנוגעות במצב הפוליטי בינינו לבין שכנינו הערבים, וזה לא נוח לי. והאם זה קרה בעקבות מה שקרה בשנה שעברה, אני קשה לי לומר. מתוך 180 הצעות שהוגשו לפסטיבל, התגבשה לבסוף תוכנית של 8 הצגות, ובה ייצוג למגמות הבולטות בהצעות. נושא הפליטים מאוד מעסיק את היוצרים הצעירים. לדוגמה, הישאם סולימאן, בהצגה שמנסה לספר את הסיפור של ההגירה, של הגירוש, ללא שם, ללא ארץ מוצא. אין העם בעולם הזה שלא עבר הגירה. כל הזמן, לגבי ההצגה הזאת, וגם כן ברעיונות אחרים, איך אתם רואים את עצמכם היום כפלסטינאים, בעצם שהגרתם? למה אתם חושבים שבעצם ההגירה שלכם היא מאוד קשה? לכן אני היום לא מדבר ספציפית רק על העם הפלסטיני. הנושא של ההגירה הוא קצת נושא שהוא לעוס, ודיברו על זה הרבה ותחנו אותו, אבל אנחנו מנסים לראות את הכאב ואת הקונפלקט של ההצגה ביותר תנועה. ההצגה מייצגת מגמה נוספת שבלטה בהרצאות השנה, תיאטרון ללא מילים. הגבלות על חופש הדיבור, חופש הביטוי האומנותי, הניסיונות לנווט את האמירות של האומנים על פי איזושהי מדיניות של השלטון, גרמה באמת, אני חושב, לאיזושהי תגובה, שיכול להיות שזה חלק מהתגובה. אפשר היה להגיד, טוב, זה גמרנו. ויכול להיות שיש כאלה שעדיין אומרים את זה. טוב, גמרנו. הפסטיבל הזה כבר, כן? כי זה פסטיבל של חופש. זה לא עוד פסטיבל, זה פסטיבל של חופש. למרות הדברים האלה, מפי המחזאי גיא אלחנן נשמעו טענות כאילו ההצגה שהגיש על פי תהום נפסלה על רקע פוליטי, אחרי שאושרה. נאמר מפורשות שההצגה בפנים, כל השחקניות הודיעו לאימא ולסבתא, כולם נורא נורא מתרגשים. שבינינו לא האמנתי. לא באמת האמנתי. שההצגה תהיה בעכו? כן. למה? כי היא פוליטית מדי. ידיים למעלה. אחרי שצפתה בווידאו של ההצגה, שמלווה דמויות מהשוליים של החברה הישראלית בנסיעה לילית במונית שירות, החליטה הוועדה לדחות את ההצגה. חשבנו שההצעה לא מספיק טובה, לא בשלה עדיין להגיע לבמה, והצענו לו לקחת את ההצעה הזאת עם ליווי ממושך ולנסות להציג את זה בשנה הבאה. הם היו צריכים להראות למי שזה לא יהיה, שהם מקבלים הצגה פוליטית, אז הם היו צריכים להראות שיש קו אדום, שהקו אדום הזה הוא אומנותי. זאת התחושה שלי, שהם השתמשו בי. בעצם הם ידעו לכל אורך הדרך שאני לא הולך להיות בפסטיבל. אני באמת מאוד מצטער על פרשנות שכביכול יש איזה שהם מניעים נסתרים פוליטיים ש... מגוחך, סליחה.
איש טוב ומוכשר. אני מאחל לו הצלחה עם ההצגה הזאת ובכלל. יש דברים שאנחנו לא מגדירים אותם כפוליטיים, וזה הצגות שמנסות להיכנס בקפיטליזם. פסטיבל שנה שעברה די קרס. רצינו לבוא לפה, לאסוף את השברים. מה שחסר לתיאטרון זה ריאליטי, מונדיאל ופסטיבל מוזיקה. השחקנית מאיה לנצמן, שכבר סימנה את מקומה בלב המיינסטרים, עם תפקידים בקאמרי, עם סדרות הטלוויזיה להעיר את הדוב והחיות המוצלחות שלי, התמקמה עם שותפה לפרינג', אריאל בראון, בחצר האחורית של אולמות האבירים. זולה 2000, טרילוגיית מדע ביזיוני, ילזים במילניום שמגיעים לאיזשהו שטח רחוק מהעין של האפוטרופוסים כדי לאבד את הבתולים שלהם. ההצגה היא מעין סטירה על התרבות העכשווית, ועל יחסיה עם האומנות. חתמנו, לא חתמנו על חוזה עם שטראוס. חשבנו שיהיה יפה אם הם יתלו פה פוסטרים ענקיים עם גלידות, שיהיה לאנשים סיבה לבוא לפה. אנחנו גם רוצים לבנות פה איזה מזרקה. אני לא רוצה לעשות ספוילר להכל, אבל יש הופעת מטל, פסטיבל שנקרא מטלאקו. אנחנו נפגשים שבוע הבא עם שמעון לנקרי, ואנחנו רוצים יחד איתו להתחיל מפה להשתלט על כל האולמות ובעצם להפוך את הכל לפסטיבל מוזיקה. פסטיבל אקו, סוכות. ספר חדש.